והחלק שיפה בנציגות הנשית בכנסת, זאת העבודה המשותפת לנשים נכון. ממפלגות שונות, עם פערים אידיאולוגיים תהומים ביניהם, שעובדות ביחד לקדם נושאים שהם נושאים שעוסקים, בדרך כלל בנושאים שהם הנושאים שנתפסים מהצד החלש באמת, באלימות נגד דשים, בנושאים שהם נושאים מגדריים, אבל הם יותר עוסקים בבעיות שאנחנו צריכים להתמודד איתם, והמחויבות שלנו היא לא רק לטפל בנושאים הבעייתיים, אלא באמת לקדם מעבר לזה. ואחרי שלמדתי את זה, הגעתי למסקנה שנשים לא צריכות גם לפחד לקדם נשים. זה בסדר. שמעתי כאן את ברק מדבר על זה שאנחנו גם מתחילות להיות משכילות יותר. לא, זה בסדר, אתם יודעים רק מה הבעיה? אנחנו יותר משכילות ומרוויחות פחות. ואתם יודעים גם מה הבעיה? נתניהו דיבר על אכיפת החוק. במשרדי הממשלה אין שוויון. אין שוויון. אז בדקתי ומצאתי וחקרתי למה אנחנו משכילות יותר ומרוויחות פחות, והסתבר שהשכר הבסיסי הוא באמת אותו דבר. אבל יש שעות נוספות, ויש רכב. אז רכב יוצאים מתוך הנחה שהגבר צריך, האישה כבר תסתדר. ושעות נוספות, אני מכירה את זה. אני יודעת מה זה לבזבז זמן בעבודה כשהילדים חכים בבית. העריכו עכשיו את חופשת הלידה, מצטערת, אני עם בני הצעיר, שהיום הוא כבר בן 18, יום אחרי הברית, לקחתי אותו עם קריקות למשרד עורכי הדין, כי הלקוחות חיכו. אבל אני יודעת גם מה זה לעבוד ולתקתק את העבודה, כי צריך ללכת בשלוש או בארבע, כי האחריות להוציא את הילד מהמעון ולהכין ולהיות שם, היא עלייך, למה ככה? אבל זה המצב כרגע. ולכן אף אישה לא תשב, תצא לארוחת צהריים עם עמית או עמיתה, או תתקשקש תוך כדי יום עבודה, אז היא לא מגיעה לשעות הנוספות גם. כי היא הולכת בזמן הביתה. ובסוף שהיא מקבלת את המשכורת, אין לה את הרכיבים האלה. וזה חלק מעיוות שהוא עיוות גם מחשבתי שלנו, אבל גם מערכתי. ואלה חלק מהדברים שממשלה, אני מדברת היום על ממשלה, אפילו לא על מגזר ציבורי כללי, על משרדי ממשלה, צריכים לעבור. ולעשות את התיקון הזה, ולעשות את התיקון. אבל בעיניי, לצאת לעבודה זה לא רק התלוש שמקבלים בסוף החודש. לצאת לעבודה זה הזכות של אישה לבחור מה היא רוצה לעשות בחייה. וממה היא רוצה לקבל את